תודה רבה. חבריי הרופאים, 134 ימים חלפו. 134 יותר מדי. 134 ימים בהם מערכת הבריאות מטלטלת בניצומים, שביתה חלקית, שביתה מלאה. 134 ימים בהם מופרכים ספינים תקשורתיים שקריים. 134 ימים בהם מנסה משרד האוצר לפלג, לשסע ללא הצלחה את הנהגת ההסתדרות הרפואית. 134 ימים בהם שר הבריאות וראש הממשלה לא פינה דקה מזמנו להיכנס לעובי הקורה ולהפעיל סמכותו להגיע לפתרון מוסכם. במדינה מתוקנת לא היה עולה על הדעת כי 4 חודשים מערכת הבריאות בוערת כשריפה בשדה קוצים ולא התקיימה ולו ישיבת ממשלה אחת שדנה בנושא. במדינה מתוקנת השר הממונה היה מניח את המפתחות על השולחן ואומר כשלתי, אבל זה במדינה מתוקנת. השתתפתי אתמול בהפגנה בירושלים, השתתפתי לפני שבוע בהפגנה בתל אביב. הקולות הקוראים לצדק חברתי היו מגוונים, צעירים ומבוגרים, נשים וגברים, תוך קריאות הזדהות מוחלטת עם מאבק הרופאים. צדק חברתי הוא לא רק מאבק על הדיור. צדק חברתי הנה רפואה שווה למתגורר בדימונה, קריית שמונה, בית ג'אן והערבה התיכונה, כמו לתושב תל אביב. תנאים שווים לבתי החולים של נהריה, צפת וברזילי, כמו לאיכילוב, תל השומר ובעיקר כמו אסותא בתל אביב. צדק חברתי היא תוחלת חיים דומה לתושב ירוחם כמו לתושב ירושלים ותל אביב. צדק חברתי הינה משכורת ראויה לרופאים. צדק חברי הינם תקנים ראויים בבתי חולים. צדק חברתי הוא פנסיה הולמת לרופאים שכל חייהם המקצועיים עבדו בבתי החולים ובקהילה. וגם זה המאבק. צדק חברתי הינה רפואה ציבורית בתהילתה, ולא מסלול הסתה לרפואה פרטית או רפואה לעשירים. וגם על זה מתנהל המאבק. ראש הממשלה נראה לאחרונה מבקר בדחיפות בבית החולים הדסה. האם הוא עבר בחדר המיון ביום ראשון בבוקר ושאל אותך, דוקטור קובי אסף, למה ממתינים 50 איש לאשפוז? האם הוא עבר במקרה דרך חדר ניתוח ושאל את פרופסור אבי ריבקין, למה רשימות ההמתנה לניתוח ארוכות כל כך? האם חסרים מרדימים או חסרות אחיות? או שמא הוא עבר דרך טיפול נמרץ, פגים או ילדים, וראה רופאים מומחים בשנות ה-60 לחייהם עושים את התורנויות כי פשוט הם מתמחים? אני מרשה לעצמי להניח כי התשובה לכל היא לא. ביום חמישי האחרון התקיימה ישיבה דחופה במשרד ראש הממשלה. הישיבה הייתה, מלבד ראש הממשלה, השתתפו בפגישה סגן השר ומנכ"ל משרדו. ציפינו בדריכות לתוצאות הפגישה, כי הנה סוף סוף מתקיימת פגישה במשרד ראש הממשלה. חשבנו כי בנושא סיום השביתה. לאחר כשעה יצאה הודעת דובר והתברר במה הייתה עסוקה צמרת משרד הבריאות וראש הממשלה. רוצים לשמוע? הם פשוט עסקו בתוכנית משרד הבריאות לקידום האשפוז הסיעודי. איזו אטימות, איזו קהות חושים. בימים אלה שהכל בוער ורוחש מסביב, נמצא הזמן לדון בנושא שאומנם הוא חשוב מאוד, אבל הוא עומד על סדר היום כבר 16 שנה, וכל זה במסגרת יחסי הציבור ופתרונות הסופר טנקר. ראש הממשלה תתעורר, אין סופר טנקר למערכת הבריאות. צריך להוציא את האחריות על המערכת מנערי האוצר ולהעביר את זה למבוגר האחראי. וכרגע הוא בעל הסמכות. בנימה אישית אני רק רוצה לומר, אני ביום חמישי האחרון כשהלכנו לצעדה התברר לי שהעומד בראש ההסתדרות הרפואית הוא סירובניק, וזה מה שמסביר
מה ראש הממשלה לא מבין כרגע? סירובניק לא מוותר, והסירובניק הזה עומד בראש המאבק. בסופו של דבר אנחנו ננצח.